ובכן, אנחנו ממשיכים בלימודנו הנפלא והמרתק בספר הקדוש, ספר המדע, מאת רבנו הרמב״ם, והנה תראו איזה השגחה עליונה. בזמן הקודם סיימנו את הלכות עבודה זרה, והגענו בדיוק אל תחילת הלכות, מה יש אחרי הלכות עבודה זרה? הלכות תשובה, וואו, זה ממש מתאים לזמן שלנו. אם כן, אנחנו בהלכות תשובה, פרק א'. הלכות תשובה זה החלק החמישי של ספר המדע, ולכן לא ייתכן שזה בתחילת הכרך. יעבדוך עמים. טוב. זה החלק האחרון, הייתי אומר, של ספר המדע. ובכן, אנחנו מתחילים בהלכות תשובה. עכשיו, בכלל זה שיש הלכות לתשובה זה דבר מעניין מאוד. התשובה זה תנועה נפשית. אז למה צריך שיהיו הלכות? באמת, שאלה טובה. באמת, נאמר שיש הלכות במידה, ואנחנו נניח שישנן מצוות הקשורות לתנועה הנפשית הזאת. כמו למשל שיש, אין הלכה שצריך לאכול, אבל יש הלכות איך אוכלים. ולפני האוכל, אחרי האוכל. אבל עצם זה שאדם אוכל, זה התורה לא הייתה צריכה לצוות עלינו, בדיוק כמו שהיא לא צוותה עלינו כיצד לנשום, או בכלל שיש מצווה לנשום וכדומה. הייתכן מאוד גם לדבר על זה שהתשובה, באופן עקרוני לא אמורה להיות להלכות, אבל יש הלכות שסובבות את התשובה. עד כאן זה מובן מה שאני אומר. עכשיו אנחנו נראה שמה שאמרתי עכשיו הוא בכלל לא פשוט. זה נתון למחלוקת גדולה בין גדולי רבותינו הראשונים, בין הרמב״ם לבין הרמב״ן. אז כזכור לכם, בתחילת כל קובץ של הלכות, הרמב״ם מונה את המצוות הקשורות לאותו קובץ. הוא אומר אם זה מצוות תעשה, מצוות לא תעשה וכדומה. אז בואו נראה מה אומר הרמב״ם כאן. מצוות עשה אחת. טוב, אז אם ככה, יש מצווה. אבל מהי המצווה? בואו נראה. מה שכותב כאן הרמב״ם מטעה אותנו לכאורה. והוא, שישוב החוטא מחטאו לפני השם ויתוודה. ובאור מצווה זו ועיקרים הנגררים עמה בגללה בפרקים אלו. אז אנחנו נראה, מה זה העיקרים הנגררים? זה הכוונה למשל, אם אני אומר לאדם שהוא צריך לעשות תשובה, זה סימן שאני מניח שיש לו בחירה. אז לכן כל הנושא של הבחירה החופשית ואחריתו של האדם, כל זה מבואר גם בהלכות תשובה, למרות שזה לא נטו בנושא התשובה. עכשיו, המשפט הזה, ישוב החוטא מחטאו לפני השם ויתוודה, הוא כבר משפט בעייתי. כמה פעולות כאן, אומר הרמב״ם, שצריך לעשות? שתיים. אז מהי המצווה? האם המצווה היא לחזור מהחטא או להתוודות? בסדר? אולי זה הינוח. אז למה אומר ויתוודה? יש בו החיבור בין שתי פעולות. נכון? כבר הסתבכנו. על המשפט הראשון הסתבכנו. אז מה נעשה? צריך להתבונן. כדי להתבונן, יש הפסקה מתודית. ברוך אתה אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל יעבור. חששתי שעבד לי חוש השמיעה, כי כשאמרתם ברוך הוא ברוך שמו, בקושי שמעתי. אבל כשעניתם אמן, זה יחזיר לי את האמון בחוש השמיעה. ובכן, אומר לנו, בואו נראה בפרק הראשון, אנחנו נראה שהניסוח של ההלכה הזאת, בהלכה הראשונה, הוא יותר ברור. בואו נראה. כל המצוות שבתורה, בין עשה, בין לא תעשה. אם עבר אדם על אחת מהן, כלומר, הוא עבר על מצוות עשה, או על מצוות לא תעשה. בין בזדון, בין בשגגה. כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם והתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים, וידוי זה מצוות עשה. אם כן, מהי המצווה? להתוודות.
האם יש לפי הניסוח כאן של הרמב״ם מצווה לעשות תשובה? כמו ברור מאליו. האם לפי, אני רוצה תשובה של כן או לא. האם לפי מה שכתוב כאן יש מצווה לעשות תשובה? כן, לא. נכון, זהו. תודה רבה על השותפות, על הפידבק. עכשיו, אם כך, ברור אם כן שלפי הרמב״ם אין מצווה לעשות תשובה. המצווה היא הוידוי. אגב, ממה עושים תשובה? לכאורה מעבירות, נכון? מה עם אדם שחטא בדרך ארץ? זה לא מצווה, זה קדם לתורה. או אדם שחטא נגד הבריאות שלו, לא מצווה. האם גם שם יש תשובה? הרב קוק כותב באורות התשובה שיש תשובה טבעית, תשובה נפשית, תשובה דתית. יש גם תשובה שכלית, עליונה. לכאורה כל זה ברמב״ם נעלם. איפה, מה, הרמב״ם לא קרא את הרב קוק? לא יכול, לא יעלה על הדעת. מובן את השאלה שלי? מובן מה שאני שואל? אז למה אתה לא שואל? יש לך שאלה אחרת, מה השאלה שלך? כשיעשה תשובה. אם אדם מתוודה בלי לעשות תשובה, האם זה שווה משהו או לא? זאת השאלה, נכון? יש על זה תשובה בפרק שני, בהלכה ב'. הרמב״ם שמה עונה, זה הלכה ג'. פרק ב', הלכה ג', הרמב״ם עונה על השאלה שלך. יש לך שתי אפשרויות, או שאתה מסתכל שם, או שתחכה עד שתגיע. בסדר. פשוט מאוד. יש אמנם קושיה על הרעיון הזה שהרמב״ם יקרא את הרב קוק, שהרי כשהרמב״ם נפטר, הרב קוק עוד לא נולד. אז זה שאלה טכנית. אבל בוא ניקח כהנחת יסוד, שאם מה שהרב קוק אומר זה נכון, זה היה נכון גם בימי הרמב״ם. נכון? זאת אומרת, לכן השאלה, הייתי אומר, הפרגמטית, מה, הוא לא יכול להיות שהוא קרא, כי הוא עוד לא, זה שאלה לא לעניין. כי באמת, אם הרב קוק צודק, ואני מניח כהנחת יסוד שהוא צודק, תמיד צודק, אז אם כן, ברור שהרמב״ם לא יכול להתעלם מדברי הרב קוק. בסדר? וכאן, כשאני קורא דברי הרמב״ם, התחושה שלי זה התשובה היא בעקבות החטא. מה אתה אומר? יפה. אני חוזר על שאלתך היפה. רבי דוד שואל את השאלה דלהלן. עד שדנים האם יש מצווה לעשות תשובה או לא, אולי צריך להגדיר מהי התשובה. נכון? אולי נגדיר קודם כל מה זה תשובה. כלומר, היה צריך להיות סעיף ברמב״ם שאומר מהי התשובה, ואחר כך אם יש מצווה או אין מצווה. נכון? וכאן התמיהה שלי הולכת וגדלה. כי אם תסתכל לרגע אחד בפרק ב', אני מזמין אותך להסתכל בפרק ב', אין לך את הספר. שזה כשלעצמו בעיה, אין לך ספר. טוב, בפרק ב', הלכה ב'. מה כותב הרמב״ם בפרק ב', הלכה ב'? עכשיו יש לך ספר, אז אין לך הצדקה. פרק ב', הלכה ב'. איך זה מתחיל? ומהי התשובה? נזכר. באמצע הדיון, פתאום, אגב, סליחה, אני רוצה לתת לך הגדרה. עכשיו, תסתכל, הלכה אחת לפני זה, פרק ב' הלכה א', איזו היא תשובה גמורה? קודם כל תגיד לי מה זה תשובה, אחרי זה תגיד לי מה זה תשובה גמורה, אחרי זה אם יש מצווה, כן? והרמב״ם הלך בדיוק בסדר ההפוך. הוא התחיל קודם כל לדבר איתי מה עושים כשעושים תשובה צריך להתוודות, אחר כך מה זה תשובה גמורה, אגב, לא הסברתי לך מה זה תשובה, אני אגיד לך מה זה. הרמב״ם היה אדם מאוד מאוד מסודר, הוא לא סתם כתב, נכון? אז כנראה יש כאן איזה עיקרון, והוא שיש דברים שאפשר להגדיר אותם רק אחרי שפגשת אותם. ניקח למשל אדם שמעולם לא היה רעב. מאז שהוא תינוק, פיתמו אותו. הוא לא יודע מה זה רעב. עכשיו, מה זה רעב? איך תסביר לו? זה כואב פה, הגרון, הוא לא יבין על מה אתה מדבר. הוא יחשוב שאתה מדבר על שפעת. כן? אז אם הוא לא חווה פעם אחת את הרעב, הגדרת הרעב לא תעזור לו. אותו דבר. אם אתה לא נפגשת עם מושג התשובה, באופן חווייתי, כתוב בפרק א', כל הדברים האלה,
אז אתה לא תבין על מה מדובר. זה כמו הניסיונות להגדיר, למשל במילון, אלוהים הגדרה. לא מתחילים ככה, כן? אתה נפגש עם דבר השם, רטרואקטיבית, אתה יכול לצטער לעצמך איזה הגדרות אולי של האלוהות, וגם זה בספק. כן? אז כלומר, מושגים עליונים דורשים קודם כל את המפגש החווייתי. עוד דוגמה לדבר הזה, שבת. אם אתה תיתן לי, אין הגדרה ברורה מה זה שבת. כן? שבת זה יום שבו, מה? שבו לא עושים. אז זה לא מגדיר באופן חיובי. זה אומר לך מה לא עושים. לא עושים את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. יש פרח מיליון איסורים בשבת. אבל מה זה שבת? תעשה את זה. כלומר, תימנע ממיליון הדברים האלה, אז תדע מה זה השבת. כלומר, משהו בך יתברר. נשמה, כי הרי ביטוי נשמה יתרה, הערה, עליונה, זה ביטויים חסרי משמעות, אם לא חווית אותם. בסדר. אז זה דבר לגבי התשובה. לא חווית הנשמה יותר, אז תראה לך מי שבכלל לא שמר שבת, אז זה קושי עוד יותר מוכפל. טוב, אז לכל פנים, לכן לגבי התשובה, עדיין אין לנו הגדרה ברורה, וזה לא במקרה, כן? אבל בואו נתקדם קצת. אם אני הולך לפי הרמב״ם, מאוד הגיוני, אין מצווה לעשות תשובה. למה אין מצווה לעשות תשובה? אם אני, ואז מה? אם אדם חוטא, למשל, אם אדם חולה, הוא צריך ללכת לרופא? כן. נו, אז יש הגדרה לרופא, אז יש חיוב ללכת לרופא. אם אדם חטא, הוא צריך לעשות תשובה. אז למה אין מצווה לעשות תשובה? אני אסביר לכם למה. להגיד שהאדם צריך, שיש מצווה לעשות תשובה, זה אלבון לאינטליגנציה. למה? בואו נראה. תארו לעצמכם, אדם שעושה איסור. למשל, הוא אוכל שפן, או גוזל. אומרים לו, אתה יודע שזה אסור מה שאתה עושה? כן, אני יודע. איך אתה יודע? קראתי בתורה, והשפן לא תאכלו, וגם ראיתי לא תגזול. אני באמת יודע שזה אסור. אז למה אתה לא מפסיק? אני לא מפסיק כי אין מצווה לעשות תשובה. כי לא ראיתי שיש מצווה לעשות תשובה. הרי זה ברור שאם אדם עובר עבירה, מתחייב מזה, ברגע שהוא מכיר שזה עבירה, שהוא יפסיק. נכון? ומילא גם, מתחייב מזה גם, שהוא יתחרט שעשה כך. וקל וחומר, שיתכוון שלא לעשות. כלומר, אם הסמכות של המצווה מקובלת עליי, עצם המושג של מצווה ועבירה, זה מניח את התשובה. ברור? לכן זה יהיה אלבון לאינטליגנציה, לומר לאדם, מצווה לך לעשות תשובה מעבירות. ברור שאם אני עושה עבירה, אני צריך לחדול. ברור שאם אני עושה עבירה, אני צריך להתחרט. ברור שאם אני עושה עבירה, אני צריך לא לעשות יותר. למה? ברור שאם אתה לא עושה עבירה, אז אני צריך לחדול. נכון. אבל למה ברור שאתה... כי עצם זה שמקובל עליו שהדבר אסור, אז ברור שהוא מתכוון, שהוא מחויב לא לעשות אותו, גם בעתיד. מה? הוא חודל, חודל, זאת אומרת שגם בעתיד. יפה. פה אתה אומר דבר יפה מאוד. הוידוי לא מובן מאליו. כלומר, זה מה שהרמב"ם אומר. אדם עשה עבירה, כשיעשה תשובה, כי זה מובן מאליו, אז הוא צריך להתוודות, שזה באמת לא מובן מאליו. אלמלא שהתורה אמרה שיש מצוות וידוי, לא הייתי יודע. לכן, לפי הרמב"ם, המצווה היא הוידוי, כיוון שהוידוי מניח גם את החזרה בתשובה, אז לכן כתב הרמב״ם בהתחלה, שיעשו והחוטא מחטאו לפני השם ויתוודה. אבל ברור שלפי הרמב״ם המצווה היא הוידוי. עד כאן דברי הרמב״ם. עד כאן ברור? כי אני הולך לסבך את זה. חולק על זה הרמב״ן. רבנו משה בן נחמן, בפירושו לתורה, על הפסוק, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווקה לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא מעבר לים, דבר נחולה, כי אם בפיך ובלבבך לעשותו, אומר הרמב"ן, מה זה המצווה הזאת? ושבת עד השם אלוהיך. כלומר, מצוות התשובה, עליה נאמר המצווה הזאת אשר אנוכי מצווקה. אם כן, הרמב"ן אומר, קיימת מצווה לעשות תשובה. איך זה יכול להיות? שיש מצווה לעשות תשובה.
לא יכול להיות שיש מצווה. נכון לפי מה שהסברנו. הגיוני? תשובה. השאלה היא, בשביל מי נכתבה התורה? האם התורה נכתבה בשביל אינטליגנטים או בשביל טיפשים? לפי הרמב״ם, התורה מניחה כהנחת יסוד שאתה לוגי. לכן, ברור שאם יש עבירות, ברור שיש תשובה. הרמב״ן אומר, התורה לא דיברה על האינטליגנטים, התורה דיברה על הטיפשים. יש, הטיפש לא מבין שהוא צריך לעשות תשובה אם זה לא כתוב. ולכן התורה נתנה מצווה לעשות תשובה. כלומר, השאלה היא, מהו קהל היעד של ניסוח המצוות בתורה? עד כאן זה ברור. ברור, ברור, כי אני הולך לסבך את זה עוד קצת. כן. קהל היעד זה לא כולם? כן, השאלה היא, לכן אמרתי, קהל היעד של ניסוח התורה. עבור מי היא נכתבה? אני מדבר על התורה זה בשביל כל עם ישראל. כן, כלומר, השאלה היא, כשמשל הקדוש ברוך הוא, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נח. כן? למי צריך לכתוב דבר כזה? כן? הרי הרמב״ם מסביר שמה שכתוב נח זה לא כפשוטו, אלא זה משל וכל מיני דברים כאלה. אז למה כתבת ככה? זאת אומרת, הסגנון של הכתיבה של התורה שבכתב מיועד למי שבשביל ההבנה ההמונית. זה הנחת היסוד של הרמב״ן. הרמב״ם אומר, לא, התורה מלכתחילה מניחה שאתה כבר יודע על מה מדובר. בסדר? עכשיו, עד כאן זה ברור, כי אני הולך לסבך את זה. אל תגידו אחר כך שלא נתתי לכם אפשרות לשאול. המחלוקת הזאת בין הרמב״ם לרמב״ן דומה למחלוקת נוספת בין הרמב״ם לרמב״ן. מחלוקת נוספת. מה? בדיוק. האם ישנה מצווה בתורה להקים מדינה בארץ ישראל? האם הקמת מדינת ישראל היא קיום מצווה או לא? מה אתם אומרים? הרמב"ן כתב במפורש שישנה מצווה כזאת, מצוות עשה דלת בשכחת הרמב"ם, והרמב"ם לא כתב את זה. עכשיו, מדוע הרמב"ם לא כתב את זה? על זה נשפכו נחלי דיו, רבים מאוד, שדרך זה, כל הוויכוח בין הציונות לחרדיות, זה קשור למחלוקת הזאת בין הרמב"ם לרמב"ן. הרמב״ם לא כתב מצוות עשה להקים מדינה בארץ ישראל. הרמב״ן כן כתב את זה. יוצא לפי זה, לפי דעת הרמב״ן, שכאשר בן גוריון הקים את המדינה, היה עליו לברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להקים מדינה. עכשיו, הוא לא ברך, אבל ברכות לא מעכבות. יש הלכה? ברכה לא מעכבת. יכול להיות שהוא חשש לדעת הרמב״ם. בסדר. אבל כל פנים, הרמב״ן כותב שיש מצווה, הרמב״ם כותב שאין מצווה. או לא כותב שיש מצווה, נאמר כך. לפי מה שהסברנו על הלכות תשובה, בכל זה מובן מאליו. לפי הרמב״ם, זה לא יעלה על הדעת שישנה הזדמנות היסטורית לחדש את העצמאות המדינית של עם ישראל בארצו, ושלא נעשה את זה. כלומר, זה יהיה עלבון לאינטליגנציה לכתוב שיש מצווה של הקמת מדינה. הרמב״ן אומר, תשמע, אני יודע שיש יהודים, אפילו תלמידי חכמים, שאם לא תכתוב את זה בשולחן ערוך, אז הם לא יעשו את זה. בסדר, אז אנחנו יכולים לזה שאלה, למה בכלל יש מצוות שהשכל מחייב, שהתורה כתבה? בסדר, רבנו סעדיה גאון עסק בזה בספר אמונות ודעות. מה? זה סותר גם את רבנו סעדיה גאון. אז לכן הרמב״ם יגיד לך, מה שענה על זה רב סעדיה גאון באמונות ודעות, אני גם כן אני עונה. בסדר? מה הוא אמר באמונות ודעות? אני לא אגיד. כי זה לא, אנחנו לא לומדים עכשיו אמונות ודעות, אני רק מפנה אותך למקום. לא, הקושיה היא מדוע התורה נתנה כמצווה דברים שהשכל מחייב. כגון כיבוד אב ואם. בסדר? אז השאלה הזאת נידונה ב... كتاب المختار في الامانات والاعتقادات كان ده سفر ايمونات والدهوت شن مات ربنا سعديا بربي يوسف الفيومي صدق אז يجي لك انا مستمخ على رب سعديا كده אז هو يعني ماشي يعني كان نرى كان طب بخال ايمونات والدهوت ده سفر טוב כמבוא למורה נבוכים. זה נכון שזה לא אותה שיטה, אבל יש הרבה דברים, אמונות ודעות שכתובים גם בצורה פשוטה יותר,
שמרגילים את המחשבה לדיונים העמוקים של ספר המורה. בסדר? עכשיו, בואו נתקדם. אמרתי שיש פה שתי מחלוקות, נכון? יש מחלוקת האם יש מצווה לעשות תשובה, יש מחלוקת האם יש מצווה להקים מדינה. נשאלת השאלה, איפה כתוב בתורה על התשובה? איפה זה כתוב? אני רוצה פרק פסוק. לא. זה כתוב בדברים למד, פרשת ניצבים, נכון? כלומר, שמה, זה הפסוק, הפסוק, ושבת עד השם אלוהיך, ושמעת בקולו, וכו' וכו'. בסדר? פרק למד של ספר דברים. שאלה, איפה כתוב בתורה על הקמת מדינה? דברים, פרק למד, זה אותו פרק. עכשיו, זה לא רק שזה אותו פרק, זה אותם פסוקים. שם כתוב, ושב השם את שבותיך, ושב וקיבצך מכל העמים. אשר יפיצך השם אלוהיך שמה, אם יהיה נדחך בקצה השמיים וכו'. זאת אומרת, בעצם זה לא שתי מחלוקות, זה מחלוקת אחת. כי גם זה שאני חוזר בתשובה מזה שאני אכלתי שפן, או שלא כיבדתי את ההורים, או זה שאני חוזר בתשובה מן הגלות ומקים מדינה, זה בעצם אותה פעולה, זה פעולה של תשובה. יוצא לפי זה. שתנועת התשובה הגדולה בהיסטוריה היא הציונות המדינית החילונית. זאת היא תנועת התשובה הגדולה בהיסטוריה. לשוב, ושבת עד השם אלוהיך. עד כאן מובן. כך מבין את זה, למשל, רבנו יצחק ערמה בספר עקידת יצחק. וגם הרב יהודה אלקלאי, וגם הרב צבי יהודה, ועוד אחרים. כן? שפשט הכתובים, שמה זה מדבר. על התשובה במובן הרחב של המילה. יוצא לפי זה שאנחנו מדברים פה על שני מישורים של תשובה. יש תשובה פרטית, יש תשובה כללית. תשובה פרטית. אכלתי שפן, אני עכשיו חוזר בתשובה, לא אוכל יותר שפן. לא, זה, אני שולף אותם מן הכובע. זה העניין. אבל אתה מבין שמדובר פה רק על דוגמה. יכולתי באותה מידה גם לדבר על, על משך על זברה. גם זברה זה אסור, נכון? ג'ירפה, מה? מותר. כן, אבל זאת אומרת ש... אז לכן, אל תפוס את דווקא על השפן, הבאתי את זה כדוגמה. כן, עכשיו, לכן, אפשר לומר, יש תשובה פרטית. אדם עבר איסור, או חילל שבת, שומר שבת, למשל. ויש תשובה כללית. האומה יוצאת מן הגלות. עד כאן ברור? טוב, שאלה הבאה. ברור, כי אני הולך לסבך את זה. תשובה מאיזה חטא? הם זרקו אותם לגלות, הם בגלות. זה החטא. זה החטא בה הידיעה. ישראל שבחוץ על הארץ, כך כתוב הגמרא במסכת עבודה זרה, ישראל שבחוץ על הארץ, עובדי עבודה זרה בטהרה הם. זה גמרא, כן? זה לא אני אמרתי. אבל איפה החטא שזה גאול? לא, לשאור, להישאר שם, כשאתה יכול כבר לעבור, כן. יש לי פה את הפסוקים של דברים נאמן, ונראה כאילו, קודם תחזרו בתשובה, ואז אני אחזיר את תשמור מצוות, ואז אני אחזיר אתכם לארץ. אה, כן? איפה הגרלת את זה, בבקשה? ושבת עד השם, ולך ושבת בקולו, בכל השם, אני הולכים לצוות. איפה כתוב שקיום מצוות? לא. ואז יוצא, והביאך שם... כן, אבל לא כתוב שם קיום מצוות, תסתכל בפסוק ח'. זה נשאר. זהו. אם היה לך פסוק ח', לא היית אומר את זה. טוב, מה אני אעשה? אני אישית הייתי קם ומביא לך תנ"ך, אבל היה שיש לי הוראה מעובדי האינטרנט לא לקום להביא ספר. אין מניעה כמובן שיביאו לי ספר, אבל בסדר, זה משהו. יפה, ואתה תשוב ושמעת בקול השם ועשית כל מצוותיו. אז מה זה היה עד עכשיו? נכון, זהו, תודה רבה. זה לא היה תשובה אלא מצוות.
זה היה לשוב לארץ ישראל. אגב, ושב השם את שבותיך, כמו ישוב יחד איתך. איך? ושב וקיבצך מכל העמים. כן, עכשיו... לשמוע בכל השם, זה הקול הקורא לציון. תשים לב שבתורה המילה קול כתובה לפעמים קוף למד, לפעמים כתובה קוף וו למד. כל מקום שכתוב קוף וו למד זה קיום המצוות. כשכתוב קוף למד זה הנבואה או השיבה לציון. לכן תשים לב, כתוב הקול קול יעקב, קול ראשון כתוב בלי וו, הקול השני בלי עם וו. גם פה בפרשת ניצבים, בפעם הראשונה ושמעת בקולו בלי וו. בפעם השנייה, ואתה תשוב ושמעת בכל השם, עם וב. מה שהיה, להוכיח. עכשיו, עכשיו, אני רוצה פה, אם כן, עכשיו זה ברור, כי אני הולך לסבך את זה. הולך לסבך? בסדר, בעיה שלכם. טייס קרב, חילוני, שעכשיו הוא אוהב את המדינה וזה, והוא מתאמן, הוא בפעילות מבצעית. באיזו תשובה הוא עסוק? בתשובה הכללית או הפרטית? כללית. בכללית. אדם שלא הניח תפילין, עכשיו הוא מניח תפילין. באיזו תשובה הוא עסוק? פרטית. עכשיו נתאר לעצמנו, אותו טייס קרב, יום אחד שומע שיעור ביוטיוב, או פעם בעיה בקלטות, משהו נלהב מאוד שמסביר לו שיהודי צריך להניח תפילין. והוא משתכנע. הוא באמת, וואי, באמת. אני מסכים עם המרצה, הוא אומר דברים של טעם, מאוד מתקבל על דעתי, אני עכשיו מניח תפילין ומפסיק לטוס. מה קורה לו? הוא נפל מהתשובה הכללית אל התשובה הפרטית. חבל. הוא יכול היה להעמיק במשמעות של התשובה הכללית שלו, אז מתוך כך הוא מגיע גם לתשובה הפרטית. אבל לא תמיד זה עובד, מה נעשה? כן, אדם רואה סתירה, או שאני בצהל או שאני בישיבה. כן? על כל פנים, אם כן, למדנו שיש פה מחלוקת מהותית בין הרמב״ם לבין הרמב״ן, האם יש מצווה לעשות תשובה, או שיש רק מצוות הוידוי. עד כאן ברור? לא. עכשיו אני רוצה לחזור אל הקושיה הקודמת שלי, על הסתירה בין הרמב״ם לרב קוק. הרי לא רק הרב קוק, אלא חז"ל כבר אמרו, תשובה קדמה לעולם. זאת אומרת, אם היא קדמה לעולם, היו עבירות לפני העולם? לא. יוצא לפי זה שהתשובה, זה לא מתחיל מן החטא. מי אמר שצריך חטא כדי לעשות תשובה? הרי יש מה שנקרא געגוע מטאפיזי. האדם שואף שאיפה פנימית, להידבק במקור החיים שלו. נכון? זה דבר שקיים לא רק ביהדות, קיים בכל המיסטיקות שבעולם, שיש לנברא שהשתוקקות אל הבורא. זה אגב מתבקש מעצם המושג בריאה. כתוב בתחילת התורה, אם אני זוכר בראשית, מה המילה השנייה? ברא, כן. בראשית ברא. מה פירוש ברא? לשים בחוץ. כן, גם בארמית, בערה. בערה זה בחוץ בארמית. אם אני אומר בערבית ברה, מה הכוונה? תעוף מפה, כן? צא, צא החוצה. Out. כן? גם בשפות אירופאיות, ex ist, exist, להיות בחוץ. ex בחוץ, ist, להיות. זאת אומרת, להיות נברא זה לעמוד בחוץ. מחוץ למה? לאלוהות. מי ששמו אותו בחוץ, מה השאיפה המיידית שלו? לחזור פנימה. לכן אפשר לומר, התשובה קדמה לעולם מעצם זה שהעולם זה בריאה. ולכן אפשר להבין שאני לא זקוק לחטא בשביל לחזור בתשובה. כן? במקום שבעלי תשובה עומדים, כלומר גומרים את התשובה שלהם מן החטא, צדיקים גמורים אינם עומדים, ממשיכים הלאה, כי זו תשובה של הזהות. עד כאן מובן? אז לכן, עולה, עכשיו, הרב קוק דיבר על זה הרבה באורות התשובה.
שיש תשובה של ההוויה, יש תשובה של האדם. גם האדם יכול לחזור בתשובה. לא רק הקוסמוס עושה תשובה, גם האדם עושה תשובה. לא רק אדם צדיק עושה תשובה, גם רשעים שחטאו, גם הם יכולים לעשות תשובה. כלומר, החידוש של התורה זה שאפילו החוטא יכול לעשות תשובה. אבל התשובה היא תנועה טבעית של הנשמה. לכן לא מובן מדוע הרמב״ם שם את כל כובד המשקל של התשובה על העבירות. עד כאן השאלה ברורה. הרחבתי רק את השאלה שהייתה בתחילת השיעור. מדוע לא ראינו את זה ברמב״ם? כי אנחנו קוראים מהר מדי. אם נקרא לאט, פתאום אנחנו נראה את זה אחרת. אני קורא שוב. כל המצוות שבתורה, בין עשה, בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן, בין בזדון, בין בשגגה, כשיעשה תשובה, וישוב מחטאו, חייב להתוודות. שמתם לב מה עשה הרמב״ם פה? כשיעשה תשובה, ממה? לא כתוב. הדבר השני, וישוב מחטאו. משמע שהחלק הראשון זה לא תשובה על חטא. כשיעשה תשובה, כי אין מי שלא עושה תשובה. זאת אומרת, ההוויה עושה תשובה, הנשמה עושה תשובה. אם יש לך חטא, תשתמש בתשובה כדי לתקן גם את החטא, ישוב גם מחטאו. יוצא שהרמב״ם, בשתי מילים, כשיעשה תשובה, כתב לנו את כל ספר אורות התשובה של הרב קוק. מכאן שהרמב״ם קרא את אורות התשובה. מה שהיה, להוכיח. עד כאן ברור? טוב. האם עד עכשיו, האם זה ברור כל זה, יש שאלות או אין שאלות? כי אנחנו הולכים להסתבך עוד יותר. כן. מה זה לעמוד? נשאר במקום, לעצור, כן? יש להם שהולך, עומד, עומד, עומד מהליכתו. אז במקום שבעלי תשובה עומדים, הוא עושה תשובה מחטא, יש לו חטא. נגיד, עשיתי עבירה, עכשיו אני רוצה לתקן, אז עושה תשובה. גמרתי לעשות תשובה על העבירה, עשיתי את כל מה שצריך, זהו, אני עומד, עומד מהתשובה. כי כל המוטיבציה שלי לעשות תשובה הייתה בגלל החטא. אבל צדיק גמור עושה תשובה לא בגלל חטא. אז אין לו סיבה להפסיק. לכן צדיקים גמורים אינם עומדים וממשיכים. בסדר? זאת אחת המשמעויות של המשפט הזה בחז"ל, יש עוד משמעויות אחרות. אבל אם אתה רוצה בכל זאת מקור, כי אנשים בלי מקור לא יסכימו, אז זה בתשובות רבי יואל אבן שועב, תלמיד הרשב"א. בסדר? אוקיי. יואל אבן שועב, שין וו עין יוד בית, תלמיד הרשב"א. בסדר? טוב. כן. איך התשובה משפיעה על הנפש? על זה מדבר הרמב״ם בפרק שני בהלכה, בהלכה, רגע. למה אני לא מוצא? לא יודע, לא מוצא את זה ברמב״ם. לא, הרמב״ם, יש לו הלכה מפורשת שהוא מתאר את החוויה הנפשית של הבעל תשובה. אני כעת לא מוצא, מה אני אעשה? מה הלכה ב'?
פרק שני הלכה ב'. לא, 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 זה לא זה. רגע. כן, פרק שביעי. הלכה ד'. בסדר? שם יש תיאור של החוויה הנפשית של הבעל תשובה. טוב, עד כאן ברור? אנחנו הולכים להסתבך עוד. כלומר, ככל שאנחנו מתקדמים ברמב״ם, יותר, יותר מוביל קושיות. כן. כן. נכון, אתה צודק. זאת אומרת, מהבחינה הפורמלית, ההלכה מחייבת וידוי רק על עבירה נגד התורה. אבל התשובה עצמה איננה מתחילה מזה שיש עבירות, כי הרי הוא כותב כשיעשה תשובה. בסדר? לכן, באמת אתה צודק, זה ספר הלכות. כיוון שזה ספר הלכות, אז הרמב״ם יהיה פרקטי. אז אני חוזר כאן, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא שנאמר. איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם, והתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים, ווידוי זה מצוות עשה. מה? עשה, כן, מצוות עשה. יש משהו ממש אני לא מבין. מה זה להתוודות לפני האל? זה להגיד לקדוש ברוך הוא, נגיד ככה, הקדוש ברוך הוא אמר לי לא לאכול, בוא ניקח דוגמה, מה אתה אומר? שפן, טוב, זה בעיה שלך, אתה החלטת שזה השפן. טוב, אדם, כתוב בתורה שאסור לאכול שפן, ומישהו אכל שפן, ואחר כך אומר לעצמו, זה באמת לא בסדר, התורה אוסרת. הקדוש ברוך הוא אמר בתורתו שאסור לאכול שפן. אז עכשיו אני מתחרט, ואני צריך לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולומר לו, ריבונו של עולם, רציתי לספר לך שאכלתי שפן. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה מספר לי? אני יודע. כלומר, זה הדבר לכאורה הכי אבסורדי שיכול להיות. להתוודות לפני האל? הרי הוא יודע שאכלתי שפן. תגיד, אני אתוודא ביני לבין עצמי. אני אספר לעצמי. אני אלך לפסיכולוג, לרב, לחבר שלי, לא משנה מה. ליומן היקר שלי. אז אני אכתוב, עשיתי את זה וזה. אבל לספר לקדוש ברוך הוא שעשיתי את זה? הרי זה מובן מאליו, הוא יודע. אלא מה תגיד? זה מסדר ביוש. לך למנהל, תספר לו מה עשית. כן? אבל זה אחרי שעשיתי תשובה, אני לא צריך להתבייש. אדרבה. כשאני הייתי בתהליך התשובה, החרטה וכו', אז התביישתי. אבל עכשיו, תיקנתי. עכשיו אני הולך לפני הקדוש ברוך הוא. לכאורה לא מובן, למה אני צריך לספר לו? עד כאן מובן השאלה. אין, פשוט, אנחנו רואים דברים פשוטים, רק אנחנו לא מבינים. אז צריך להבין את זה. חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא. מה העבירה עושה? העבירה עושה שני קלקולים. הקלקול השני שעושה העבירה, זה העבירה. כן? כלומר, עבירה זה מטמטם את ליבו של האדם, זה נזק אדיר גם לאדם, גם לסביבה, גם לעולם. העבירה זה העבירה, זה רע. אבל מה הדבר הראשון שהעבירה עושה? יפה, היא מנתקת את ערוץ התקשורת ביני לבין הבורא. ולכן, אחרי שעשיתי תשובה, והתחרטתי, אז יש לי פרס. אני מחדש את ערוץ התקשורת עם הקדוש ברוך הוא. חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא. עכשיו הוא יכול לעמוד לפני האל. לפני כן הוא לא עמד לפני האל, הוא עמד מאחורי האל, רחוק מהאל. אבל עכשיו הוא לפני האל. זאת אומרת, הוידוי זאת הזדמנות. אני בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אתה יודע, טוב, אתה יודע, גם בלי שאספר לך, אבל אכלתי שפן. זה שיחת פיוס.
יוצא לפי זה שהווידוי, עם כל הצער המלווה בווידוי, כי באמת בזמן הווידוי אדם צריך להצטער, יש כאן שמחה עצומה. הקשר מתחדש. ברור? כלומר, לדעת, זה בעצם ביטחון שהתשובה מועילה. היא מועילה לא רק לתקן את המעשה, היא באה לתקן את התקשורת שנפסקה בין הבורא לנברא. עד כאן מובן. כן. עכשיו השאלה היא ככה, מה, זה באמת שאלה יפה. אתה אומר בווידוי, בעצם אני חוזר לחוויה. אני אומר, ריבונו של עולם, אכלתי שפן. אגב, זה היה טעים. לכאורה, בשביל מה לי לחזור אל חוויה שאני רוצה להתרחק ממנה? זה השאלה שלך? כן. זה, טוב, הפסיכולוגים אומרים את זה, שההתמודדות הישירה עם הקלקול, זה עצמו מתקן, אבל... יש פה משהו אחר לגמרי. כאשר אני עושה תשובה, אז גם העבירה עכשיו מקבלת ערך אחר לגמרי. כן, זדונות נעשים כזכויות, עוד כל מיני דברים כאלה. כלומר, זה הופך להיות חלק מההנהגה האלוהית, העבירה שעשיתי. כן, מובן. זה כאילו משלים את זה נותן ערך. זה כמו משל, נגיד ככה, ילד התחצף להורים שלו. כן, עכשיו הוא בוגר, והוא מרגיש שזה נורא. לא יפה להתחצף להורים. אבל עכשיו הוא קורא ספר על התפתחות הילד, פיאז'ה וכל מיני חבר'ה כאלה שמסבירים שיש שלב כזה, אז עכשיו שהוא כבר לא מתחצף להורים שלו, הוא יכול להבין את הערך של מה שהוא עשה אז. איזה תפקיד זה מילה בהתפתחות הנפשית שלו. אז אפשר לומר שגם העבירה אחרי הווידוי מקבלת ערך אחר. הייתי? בסדר. זה מה שיוסף אמר לאחיו. אתם מכרתם אותי, אבל זה היה כדי להציל את העולם. מן הרעב, כן? חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא. שנאמר, איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם, והתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים. אגב, שמה זה נאמר בקורבן חטאת. כשאדם עושה, מביא קורבן חטאת, הוא צריך להתוודות. אז זה נקרא הרמב"ם משליך על כל החטאים? כי כתוב מכל חטאות האדם. לא, אבל איך הוא משליך על זה שגם אם אני לא מקריב קורבן חטאת, אני עדיין צריך להתוודות? כי הקורבן הוא לא בא בשביל התשובה. הקורבן בא בשביל משהו אחר, שלא דיברנו עליו, שנקרא הכפרה. כן, נושא הכפרה והתשובה זה עוד נושא מסובך, אנחנו נגיע לזה. ששגיגתו חטאת. כן, כן, וזנודו קראת. נכון. כי כתוב מכל חטאות האדם. אם היה כתוב, עשה מחטאות האדם אשר לא תעשה נא והשם, אתה צודק, אבל המילה מכל באה לרבות כל חטא. נכון, אבל והתוודו, אבל כיוון שכתוב כל, וכתוב בסוף והתוודו, אז מזה אתה לומד שהוידוי הוא על כל חטאות האדם. זה וידוי דברים. אני אגיד לך גם תשובה, נגיד, קלאסית. מה, הרמב״ם לא יודע את זה? טוב, טענה מוזרה. טוב, וידוי זה מצוות עשה. כיצד מתוודה, אומר. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אז יצא הוידוי, זה פעולה שנעשית באופן, נגיד, טכני, בפה. מדייק יותר, בדיבור. נשאלת השאלה, למה צריך לדבר? למה אי אפשר? לחשוב. הרי ריבונו של עולם, אני רוצה לחדש איתו את התקשורת. בסדר, אבל הקדוש הוא קורא מחשבות. אז מספיק שאני אחשוב וידוי. למה צריך לדבר? או לעשות איזשהו מעשה שיבטא את הוידוי. כלומר, למה זה צריך להיות דווקא בדיבור? אם נגיד העבירה שעשיתי הייתה עבירה בלשון, למשל שקר, לשון הרע, גאווה, כלומר יוהרה ודברים כאלה, חנופה, אז אני מבין שהאיבר שחטא הוא גם זה שמוטל עליו הוידוי. אבל אם אני גזלתי,
והשתמשתי בשביל זה ביד. כן? חטפתי משהו, העלמתי אותו. לכאורה, מי צריך לעשות את הוידוי? היד. כלומר, יגיד הלשון, למה מטילים עליי עבודות שלא נוגעות לי? כן? אני לא עשיתי שום דבר רע. רק היד, שהיד תתוודא. מה התשובה? זה לא הלשון שחטא ולא היד שחטא. מי חטא? האדם. האדם, כדי לגזול, משתמש בידו, כדי להתוודות, משתמש בפיו. כן? כך שמבחינה זאת אנחנו מסודרים. אבל עוד לא הבנתי למה הפעולה המבטאת את השלמת התשובה היא פעולה בפה. כי כמו שאמרת, מי שחטא זה האני. האני הוא לא מסתכם בלשון. עד כאן השאלה ברורה. הפה זה הכוח של האדם, וגם הכוח של האדם, כאילו, הוא מוריד את הדברים לארץ. זאת אומרת שבן אדם יכול לחשוב מולך הרבה דברים, ואתה לא תדע, ברגע שיוריד את זה לארץ. יפה. אז מה אתה אומר? אתה אומר שהדיבור זה מהות האדם. זה האדם. מה שאתה אומר. יכול להיות, כן? אבל גם ההסתכלות בעיניים הוא השמיעה באוזן. או הפעולה ביד. כלומר, למה אתה נותן עדיפות דווקא לפה על פני כל פעולה אחרת? יפה. אז אתה אומר שמה שמייחד את האדם, אם כן, אתה כן מסכים מה שאמרתי על מה שאתה אומר, שהאדם זה הדיבור. מה עושה את האדם לאדם ולא לחתול? כן? הדיבור. עכשיו אני שואל את השאלה אם זה נכון. למשל, היוונים כשהם דיברו על מדרגות המציאות, חילקו את המציאות של העולם התחתון לארבעה חלקים. הדומם, הצומח, החי והמשכיל. כלומר, הדומם, כל מה שדומם, הקרקע, הסלעים, המים, האש, הרוח, והצומח, החסות, הפטרוזיליה. מה זה החי? חתולים, זברות, ג'ירפות. זה החי. ומה זה האדם? הם אמרו, זה המשכיל. כן? חי משכיל. ואצל חכמי ישראל, הביטוי המועדף הוא, במקום משכיל, מדבר. דומם, צומח, חי, מדבר. זה נכון שמצאנו גם אצל חכמי ישראל השימוש במשכיל, וגם אצל היוונים השימוש במילה מדבר. אני מדבר פה על העדפה. כן? העדפה, חכמי ישראל מעדיפים לומר, להגדיר את האדם כמדבר, והיוונים מעדיפים להגדיר את האדם כמשכיל. וזאת למה? כי עבור היווני, ככל שהדבר יותר מופשט, כך הוא יותר נעלה. צומח יותר מופשט מדומם, חי יותר מופשט מצומח, והמחשבה, שזה הדבר היותר מופשט שבאדם, זה המייחד את האדם. ואילו הדיבור זה משהו נמוך יותר, כי זה ביטוי למחשבות. אבל המחשבות הן עליונות יותר. זו התפיסה היוונית. התפיסה של חכמי ישראל היא בכיוון הפוך. האדם איננו רק השכלה, הוא גם גוף, הוא גם מעשים. המפגש בין המחשבה לבין הגוף זה הפה והדיבור. ואז יוצא שזה מגלה את האדם בכללו. כלומר, זו תפיסה מונותאיסטית. בעוד שאצל היוונים יש דואליות בין החומר לבין הרוח, אצל חכמי ישראל יש דרישה לאחדות האדם, ולכן המייחד את האדם הוא הדיבור. והיא האדם לנפש חיה, מתרגם אונקלוס, רוח ממללה. כן? כלומר, מדבר. בסדר? ולכן, אם אני חוזר לעמוד לפני האל ברוך הוא, מה ייצג את העמידה שלי לפני האל? הדיבור. לכן, וידוי נעשה בפה. עד כאן ברור? ברור או לא ברור? כי אני הולך לסבך את זה. טוב. כיצד מתוודא? אומר. אנא השם. חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, ועשיתי כך וכך, והרי, ניחמתי ובושתי במעשיי, ולעולם איני חוזר לדבר זה, וזהו עיקרו של וידוי. למה לא מספרים נדר?
אם זה בלי נדר, אז הוא לא מתכוון. נכון? אז זה לא נדר, זה התחייבות. אין נדר חל על ה... כלומר, כיוון שאדם מחויב במצוות, אז זה שהוא אומר, אני מחויב במצווה, זה לא משנה שום דבר. אבל, טוב, יש פה שאלה אם נדר חל על שבוע. אבל בכל מקרה, אני רוצה פה לשאול כמה שאלות. שאלה שמטרידה אותי. חטאתי, עוויתי, פשעתי. למה? אם חטאת, תגיד חטאתי. אם עווית, תגיד עוויתי. אם פשעת, תגיד פשעתי. אבל פה הרמב"ם אומר, על כל עבירה, תגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי. זה לא נכון. צריך לבדוק מה זה היה, אם זה היה חטא, או עוון, או פשע. למה הוא כותב את שלושתם? אני, אם הייתי הרמב"ם, הייתי כותב ככה. אם חטא, יאמר חטאתי. אם עווה, יאמר עוויתי, ואם פשע, יאמר פשעתי. מה זה משנה מה ההבדל? ברור שאם יש שלושה ביטויים, זה סימן שזה לא אותו דבר. אז יש פה שאלה, אם זה בכלל אותו דבר, אז למה לחזור על זה שלוש פעמים? תגיד, חטאתי, חטאתי, חטאתי. ברור שיש פה שלושה דברים. לפני שאנחנו נגדיר מה הם השלושה דברים, אבל למה צריך על כל עבירה להגיד את שלושתם? טוב, עכשיו ההבדל הוא פשוט. חטא זה בשוגג, עוון זה במזיד, פשע זה במרד. בסדר? אז לפעמים אדם חטא בשוגג, אז אי אפשר להגיד פשעתי. היה רק בשוגג. או לפעמים זה היה בזדון, הוא לא יכול להגיד חטאתי, כי זה לא היה בשוגג, זה היה בזדון. ברור? אז לכן לא מובן למה צריך שלושתם. רוצים, השאלה ברורה? רוצים תשובה? תשובה פשוטה. בכל עבירה שאדם עושה, יש משלושתם. זה רק עניין של דגש. בעבירה בשוגג, יש ממד מסוים של זדון. כי הרי מה זה שוגג? לא ידעתי. לא ידעתי. זה רשלנות. כלומר, אני ידעתי שזה אסור, רק לא שמתי לב. אז יש בזה קצת זדון. אבל אדם שמזיד, הוא מבין לגמרי את המשמעות של מה שהוא עושה? לא כל כך. אם הוא היה מבין לגמרי, לא היה עושה. אז כל זדון הוא קצת שוגג. לכן בכל פשע יש קצת חטא. אבל בכל חטא או פשע יש קצת מרידה במלכות שמיים. סמויה, תתמודעת. וגם אם זה מרד גלוי, שזה על זה נאמר פשעתי, יש בזה קצת חטא ועוון. זאת אומרת, בכל העבירות שהאדם עושה, יש ממד של חטאתי, יש ממד של עוויתי, יש ממד של פשעתי. לכן שלושתם מזכירים. לפניך, ועשיתי כך וכך. והרי ניחמתי, מה זה ניחמתי? התחרטתי, כן, להינחם בתנ"ך, הכוונה להתחרט. ובושתי במעשיי, מה זה הבושה? ההפרש בין מה שאני ראוי להיות לבין מה שאני במציאות. כן, אבל איזה סוג של צער? למשל, אם אדם צובט אותי, זה מצער אותי, אבל זה לא בושה. בסדר? הבושה היא צער מזה שיש הפרש בין מה שאני ראוי להיות לבין מה שאני במציאות. בין הרצוי למצוי, נאמר כך. ולעולם איני חוזר לדבר זה, וזהו עיקרו של וידוי. כלומר, הוא מקבל שלא יעשה יותר את העבירה. אם הוא לא מקבל שלא לעשות את העבירה, זה לא תשובה. זה חצי תשובה, רבע תשובה. אבל תשובה זה כלומר שהוא מתכוון לא לעשות יותר. טוב. אז מה יעשה אדם? נגיד, עשה תשובה. הוא התכוון באמת. אני לא אעשה את זה יותר. אבל אחר כך הוא שוב עבר עבירה. אז מה? התשובה הראשונה לא הייתה שווה? הייתה שווה. הוא התכוון באמת לא לעשות יותר. הוא התכוון ברצינות. הוא חשב שלעולם הוא לא יאכל יותר שפן. אחרי שנתיים, מביאים לו שפן והוא אוכל. האם התשובה הראשונה הייתה חסרת משמעות? התשובה היא, הייתה. משמעותית. הוא עשה באמת תשובה. עכשיו הוא צריך לעשות תשובה חדשה על החטא השני. אבל אם כשהוא אמר, איני חוזר לדבר זה, הוא לא התכוון ברצינות, כי הוא יודע שהוא יעשה, זה נקרא תשובה של רמייה, אצל חז"ל. מה אתה אומר? איך הוא לתצווה בתרי"ג בשביל לעשות אותה, צריך לעבור עבירה? זה בכלל לא בעיה. אני חוזר על שאלתך. איך יכולה להיות מצווה בתרי"ג מצוות, שכדי לעשות אותה צריך לעשות לעבור עבירה? פשוט מאוד. איך יכולה להיות מצווה בתורה להרוג רוצח? זה מניח שיש רוצחים, אבל כתוב בתורה לא תרצח. בסדר? זאת אומרת, המצוות שבתורה הן על יסוד המציאות של העולם.
אם לא הייתה המציאות של העולם, אז לא הייתה התורה ניתנת. זה כמו שמשה אמר למלאכים. הם לא רצו שהתורה תינתן. הוא אמר, יש בכם יצר הרע בכלל? כן? טוב. אז אנחנו לא גמרנו את ההלכה הראשונה, ואנחנו נעצור כאן. שלום. פם פללה, פם פם.